קורה חברים? כאן בן ואלן בעוד סרטון חדש, והיום אלן עומד לקנות את הסקין. אז תסתכלו לאיזה דמות. לא. פן גדלקט. טוב, לפני שאני קונה אותו חברים, תשימו לייק. השם לערוץ שלי ושל אלן, ואולי אנחנו עומדים גם לפתוח לריין ערוץ יוטיוב, כי הוא גם... בואו קודם כל איך נקרא לו עכשיו בסרטון שלהם גם לסיבוב סוג לריין. כן. לא, נגיד לכם בסרטון הבא. טוב, אז יאללה, ריין תגיד להם עכשיו לשים סאב ולייק ופעמון. לפני שאנחנו קונים אותו. כן. שימו עכשיו סאב, לייק ופעמון. אוקיי, אז חברים, אני קונה אותו. 3, 2, 1, יאללה. קניתי. בום. וואו. יואו, איזה סקין יפה. בוא נראה, קיבלת גם סמל שחקן. אני אומר לך שכדאי לך קודם כל להחליף מזה, מהדמות, מהסטייל הזה לסטייל. איפה הוא? של הסקין, לא, של הסקין אבל. לא, יש לו סקין, קיבלת סטייל של סקין שלו, בגלל שהנה, את זה. טוב, אז חברים, יאללה. באמת, בוא נשים גם אני את הסקין של מורטיס. איפה הסקין של מורטיס? אולי לא קיבלתי. טוב, אז חברים, לשים את ספייק. לא רוצה, לא בא לי. טוב, חברים, אז מי שרק עכשיו רואה את הסרטון הזה, אז תלכו גם לסרטון השני שלי, שהוא קנה את הבטל פאס. ואני גם עשיתי סרטון שאני קניתי את ארטי, ועכשיו אני משחק איתו. אתם לא מבינים איזה מטורף. בסרטון הקודם עליתי איתו מלא גביעים, בלי הפסד אחד. אני זה ארטי. תסתכל איזה קבוצה יש לנו וגם להם. בואי תהיה. איך היא יורה? יואו! תסתכל איך הוא יורה. שואו, איזה מגניב. לא, אין לי קליטה. וואי. שכר של יופי. אלן? אין לי קליטה, חברים. אני לא יכול. הפסדנו. מי זה מרתי? אחרי המשחק הזה אנחנו ננסה נלך לבית שלך. לא, אי אפשר. אנחנו ננסה לסדר את זה. חברים. מה מתי יש להם אותה? אין לי קליטה. אופה, קצת חזר לי. שמתי את זה שלי. הרגתי אחד. זאתי הדמות החדשה פגועה מלא. הוא רוצה להרוג אותי. אל תתנו לו. לא הרגו אותי. אוקיי. אלן, תפרוץ מקרוב. אבל חכה, תרפא חיים. תעשה, אם מתקרבים אליך, תעשה את הגאדג'ט. כן, יודע. אני עדיין לא. תעשה אולטי. עכשיו. היית צריך לקנות את הגאדג'ט השני. יש לי. שים אותו, כדאי לך. כן, כי אני לא כזה יודע. הנה. בואו, אני אשים. הנה, קניתי. לא יודעים מה, אני אשאר עם הארטי. אוקיי? בואו נשים את ארטי עדיין. כי אני רוצה לעלות עם ארטי גביעים. זה ארטי? מי שאתה משחק? כן. זה דמות טובה. יש לך חיילה. המעגל הזה שהיא עושה זה מטורף. כן, וואו. יאללה, אלן נצח. אסור לנו להפסיד. יאללה, אין לך וי-פיי? בינתיים לאלן יש וי-פיי. תהרוג אותו, אלן מקרוב. יופי. יאללה, הנה פה. פיגוע מלא. יאללה, תסתכלו מה אני עומד לעשות. וואו, אחי, אני עומד לשים כאן, ועכשיו אני עומד לפרוץ אנשים. תסתכלו איזה מהיר. אתה יכול לראות. עזרתי. דריל, וואו. יואו, איזה מזל הספקתי. תרגו את דריל הזה, וואן.
כן, יודע. הנה הוא פה. תפרוץ. תדעי. יופי, יאללה, ניצחנו. רדי אפ. יאללה, כולם לשים רדי אפ. אני כבר איתו לבל 8, למה אני לא כל כך אוהב את הסקין הזה. וחברים, אני פה הכי חמוד. תקשיבו, היה לי במשתמש הקודם שלי, באמת היה לי משתמש כל כך טוב. אני מעדיף אבל את המשתמש שיש לך עכשיו. כן, אני כבר כשיש יותר לך אוהב אותו. מלא דמויות, יש לך את הדמות החדשה. ואת הסקין היפה הזה. נכון. רציתי, אם הוא היה עולה יותר קצת פחות, אז הייתי קונה גם ללו. הייתי גם קונה עוד סקין ללו. וואו. לא הספקתי. גם הדבר למעלה הזה עוזר לנו. איפה הם? הדבר למעלה הזה. שזה יעזור לנו איפה כל אחד. לא הספקנו. חברים, אני בורח. לא, עשינו. קרן עדיין. ורין, תחליף את הדמות הזאת, היא לא טובה. בוא, נשים את ליאון. לשים את ליאון? כן. תקשיב, מונה, קיבלתי 32 כאלה. יאללה. טוב. וואי, כמעט כולנו, כמעט על אותו הכמות של גביעים עם הדמויות. כן. ועליתי היום ל18,000 גביעים. במשתמש הקודם שלי כמה גביעים הייתי? לא יודע. הייתי 10,000, משהו כזה. יאללה רין, תהרוג אותו. אין סיכוי 20,000. איזה 16,000. כן. אבל לך... בן, מה? זוכר שבלילה, ואחרי זה בלילה... רוצה אולי היום איזה שבוע, אני אשן אצלך או שאתה תשן אז אצלי? ניצחנו, שמו לנו גול, ואז עשינו את הסופר באותו הזמן. ואז שתינו היינו באותו הזמן באוויר. לא עמדתי. זה בעיה של ארטי. שאם הוא באולטי, אז עושים לו פשוט את ה... זה במקום סתם ללכת עליו. יואו, מה עשינו לו? תקשיבו, אלן, אולטי, תשתיק אותו גאדג'ט. הוא ברח. טוב, ריין, טוב שלך. יאללה. תקשיבו, אתם יודעים איזה שמות לי ולאח שלי ולבן יש? לי קוראים כחול ולאח שלי קוראים אלכס. יואו, אם אני מגיע לכאן... איך קוראים לך בן? מאסטר פסטה. אם אתם רוצים להצטרף למועדון, אז בואו תסתכלו. מישהו רשם להקיק מישהו, בואו נקיק אותו. יופי, קיקקנו. הנה, אני מקיק עוד 2. בואו נקיק אותו. ונרשום. מי בא לקלן בגלל הערוץ שלי ואני אשחק איתו. הנה. יופי. אז אם אתם באתם לקלן בגלל הערוץ שלי, אז אני אשחק איתכם, אוקיי? אפילו תרשמו לי בתגובות, אוקיי? תרשמו לי בתגובות, ואז אנחנו נשחק. איתכם? כן, אני ואלן. וגם הייתי. וואי, לא שמתי לב. לא, אלן, תהרוג אותה. אני תברח. יאללה ריין. מה זה? זה לג'ינדרי על היתרון. כן, יש לי אותו.
רות. רן, הוא ישתיק אותך. לא, איך מה זה הסופרסט שלו? שהוא שולט בו. תברח. אז זה לא יעזור לו שהוא... כן, שהוא רק על אחד. זה לא יעזור. אבל ריין, הוא גם... תנסה להיכנס לשיח. טוב, תהרוג אותו. קודם ריין. לא. תפרוץ אותו. ריין. תרפא חיים. ריין, תרפא. תרפא את החיים עכשיו. יו. תיכנס לשיח. אסור ריין. תפרוץ אותו. טוב. יאללה. יופי, יש לך אולטי? תשים אותו האולטי. לא עכשיו. כן עכשיו. אבל זה נגמר לו. מתי זה ייגמר? נכון, זה לא. עד שהוא יורה. כן, לפעמים זה. אוי, נורית, תהרוג אותו. אין, הוא לא יצליח על כל אלה. בוא נקווה שהוא ינצח. אם ריין מנצח הוא מטורף. כן, הוא באמת מטורף. מה? לא. עוד משחק אחרון. כי כבר יוטיוב. כי לאלן יש בעיה כזאת שאי אפשר יותר לעשות סרטון יותר מ-15 דקות. אז לצערנו אנחנו נצטרך לסיים את הסרטון. זה קצת מוקדם. כן. אז בואו נקווה. נצליח מהר ואז נוכל אפילו לעשות עוד משחק. נכון, ואם ננצח את זה יהיה לי את הכוכב, אוקיי? 1, 1, 2. שלי מתה? לא ריין, נתנה קילים. תהרוג אותה. וואי, ריין גם מטורף. יש לו גם סקינים כל כך יפים. אני רוצה שיצא לו איזשהו סקין אחד יפים. כן, אמבר הזאת כל כך הרססנית. אוקיי, נשאר לנו, נעשה משחק אחרון. נעשה משחק אחרון. אוקיי. יאללה, לאלן יש את הכוכב. גם לריין. כחול. יאללה, בראשון כחול, בשני ירוק תמיד. ירוק. אפיק לריין. 200 כסף. עוד אחד ריין. יאללה, אני בינתיים. אוקיי, שם יאללה. את אמבר. מה? השגתי 2. 2, איך? נכון. נכון, כי קניתי את שכחנו. וואי, אלן תכף מציג. אני הולך לעשות על זה סרטון עם בן ועם ריין. יאללה, אלן, אבל תשים רדי. ריין, שים רדי מהר. אנחנו חייבים לעשות את המשחק האחרון הזה. מהר מאוד. כן. יאללה. באמת שקניתי באמת שאני עשיתי זה רק בשבילכם ליוטיוב גם. קניתי את הסקין הזה. אז כולם חייבים להירשם לערוץ. שתיים. וגם לבן. שתיים עליי. כי הוא גם עשה סרטון על מורטיס שהוא קנה. אלן תברח. יאללה, בואו סתכלו איזה מהלכים. מת? מה? לא. איזה רצפנית אבל אמבר? אוקיי, בן נשאר לנו דקה. אוקיי, חייבים להביא משחק אחרון. מה בן, אנחנו אחים. לא. נו ריין, תהרוג אותה. לא, עשות אותי. איי. טוב, חברים. מקווים שנהנתם. אל תשכחו לשים סאב, לייק ולייק, ותפעיל את הפעמון. ותרשמו לערוץ של בן נכון, ושלי. ולא לשכוח. אם מי שבא לקלן בגלל הערוץ שלי, אני אשחק איתו. אוקיי? אז מקווים שנהנתם. ויאללה ביי.